אנחנו רואים במעבר צה"ל אירוע דרמטי, אירוע מכונן שמשנה למעשה את הגיאוגרפיה והדמוגרפיה במדינת ישראל. מעבר של הרבה מאוד יחידות אליט, כולל אגף התקשוב, לוטם, בית ספר למקצועות המחשב, גופים מאגף המודיעין, כולם יעברו כאן לאזור שצמוד לעיר באר שבע או בתוך העיר באר שבע. אנחנו גם תוך כדי נערכים לשינוי המרחב העירוני כאן. ובקונטקסט הזה אנחנו בונים כאן עכשיו רוב החדשנות, שנשען באמת על מעבר צה"ל, אבל הרבה יותר מזה על העשייה המחקרית באוניברסיטת בן גוריון בנגב, במרכז הרפואי האוניברסיטאי סורוקה שנמצא כאן מעבר לכביש, בפארק ההייטק שנמצא כאן לצידנו ונבנה בשנים האחרונות. אנחנו כבר רואים בפארק ההייטק ריכוז של כ-2,800 מהנדסים בעולמות ה-IT והסייבר. זה אירוע שכבר שינה את באר שבע. אם תסתכלו קדימה, אנחנו צופים שיהיו כאן 15,000 איש בפארק ההייטק. אנחנו צופים אלפים נוספים בבסיס קריית התקשוב שיהיה בצמוד לזה. אם נוסיף את כל הדברים האלה ביחד, אנחנו נראה כאן צמיחה כלכלית וחברתית בנגב. בכלל, האקדמיה הישראלית, צריך להבין את זה, הוא מנוע אדיר לצמיחה כלכלית במדינת ישראל. אוניברסיטת בן גוריון בנגב קמה ב-1969. במונחים של אקדמיות ואוניברסיטאות, אנחנו אוניברסיטה מאוד מאוד צעירה. כשהאוניברסיטה קמה, המייסדים לא חשבו על בניית מרכז אקדמי רק, אלא על עשייה למען האזור. אוניברסיטת בן גוריון בנגב מאז ומתמיד עוסקת בצמיחה של המרחב הזה. אנחנו מקווים מאוד שאותם משרתים, משרתי החובה והקבע שיהיו כאן בקריית התקשוב הדיגיטלית, יישארו איתנו לאחר מכן כאן בבאר שבע ובנגב, ישתלבו בלימודים באוניברסיטת בן גוריון ובעבודה בכל העולמות שאנחנו הולכים ובונים כאן ברובע החדשנות.